חיילי מילואים בחרמון, טייק וואן. יואב, כפר אדומים, רואה חשבון. כן, לא עוד עובד סוציאלי. אני שלמה מאלקנה, עוסק בטיפול ופסיכות הרמה. הם פה כבר 104 ימים. עזבו הכל בשבעה באוקטובר וקפצו לגזרה הכי חמה, ובימים אלה הכי קרה, החרמון. איך מתמודדים? עם חיוך. לא עוצרים. אתה מחבק את חבר שלך, טוב, טוב. שאשתך לא תשמע את זה. מה הקושי הכי גדול מבחינה אישית? הבן שלי היה בן חודשיים. היום בחישוב פשוט הוא בן 5.5 חודשים. רוב החיים שלו, אבא שלו במילואים, הוא בקושי ראה אותי. הילדים גדלים, עוברים שלבים גם התפתחותיים, ואני לא שם, אז אני מנסה להיות כמה שיותר רלוונטי בטלפונים, ביציאות הביתה, אבל אני מרגיש שהם נותנים לי את הכוח, הם דוחפים. אז אנחנו בעצם נמצאים במקום שנקרא העיניים של המדינה, גרסת מלחמת חרבות ברזל 2023. אנחנו רואים לנו פה בחזית את כל סוריה פרוסה לפנינו. אם אנחנו מזיזים את המבט טיפה ימינה, אנחנו רואים את הטלים של רמת הגולן היפה שלנו. ואם אנחנו מזיזים את הראש טיפה שמאלה, אנחנו כבר רואים את החזית הלבנונית. מספרי ברזל להתפקד. מספרי ברזל להתפקד. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ואחרון. לגבי הסדר תנועה, מי שמוביל חפ"ק, לאחר מכן החוליה של לישמה. חיילי מילואים שרואים את גיל 20 מלמעלה ומגרדים את ה-50 מלמטה, כך הם מגדירים את עצמם. אנחנו הולכים לשטח שהשתנה לנו מן רגע משטח מבולדר למושלג, מה שאומר לגבי התנועות, תנועות זהירות, לראות שאנחנו מסודרים, מיושרים ונתמקם לטובת הפעילות. שיפויים, בולדרים, טיפוסים מטורפים, מזג האוויר קשוח. איך עושים את זה? באתם מהאזרחות, בלי כושר, אתם לא חיילי סדיר. איך מתמודדים עם השטח הזה? אז קודם כל אני אפתיע אותך, את כל הנוף היפה שאתה עלית אותו בנסיעה, אנחנו מתרגלים בטיפוס. לילות וימים הם מסיירים ברגל, במזג אוויר קשה, ומול אויב שלא תמיד נראה בעין. הם מוודאים שאותו אויב, שאנחנו רואים אותו, ולפעמים רואה אותנו או לא רואה אותנו, יבין שיש לו משימה אחת, למחוק את הכוונות שלו, ולדעת שאם הוא יעז לממש את היכולות שלו, אז אנחנו נשמיד אותם ואותו ביחד. 50 קילומטרים מאחוריי דמשק, וכאן מאחורינו הכפר בית ג'אן, כפר שכמה שנים פועלות בו תשתיות של חיזבאללה. בשבועות האחרונים ישראל חיסלה שם את אחד הבכירים שניהלו את תיק הגולן, מה שאומר התארגנות של חיזבאללה שניסתה להוציא פיגועים נגד ישראל. גם קרב הגנה יש לו אלמנטים של התקפה, של פעילויות התקפיות שאנחנו מבצעים. הנוף שאתה רואה פה הוא נוף משקר, הוא משקר בחף, הוא משקר בקוף. חיילים שלי מבצעים פעילויות התקפיות יום ולילה, תצפיות, מערבים, פטרולים, על מנת להראות שאנחנו רציניים, חזקים, עוצמתיים, ויכולים לכל משימה שנקבל מול כל אויב שינסה להרים את האף. אתם שומעים את כל הדיבורים, עוד הפעם שיח מפלג ו... שומעים. שומעים, מחוברים, זה עצוב, זה כואב, אבל זאת המציאות, ואנחנו מקווים ומתפללים שהאחדות שקורית במילואים תעבור הלאה לעורף ולכל המדינה. בשל המצב הביטחוני, אתר החרמון סגור בימים אלה. 50 שנים אחרי מלחמת יום כיפור, כולם פה דרוכים לקראת מלחמה שכאן עדיין לא התחילה. אבל נפילת רקטות זה אחד התרחישים שאימו הם מתמודדים כמעט מדי יום. חשוב מאוד להבין. אנחנו פה למעלה מ-100 יום. מבצעים פה הגנה עוצמתית, לא בשביל הכיף שלנו. חיילים שלי ואני ישרנו את החיים של אתמול בשביל החיים של המחר. דבר ראשון שאנחנו צריכים לעשות זה לוודא שכל האזרחים של הצפון, שאתה ביניהם, חוזרים ליישובים שלהם. אנחנו עובדים בזה כל יום. גם ככה, בהגנה, ומתכוננים גם להתקפה. שבוע הבא צפויה להיכנס מערכת חורפית חדשה. שכבת השלג כאן תקבע בעוד כמה סנטימטרים.
הרוחות והקור יצרבו כל פיסת אור חשופה. עד אז הם מתנחמים בנוף הכי יפה בארץ, ובידיעה שהם במשימה לאומית על מנת להשיב את תושבי הצפון לביתם בצורה בטוחה.